till it's all over. Whisper thing to my brain. הצעת חוק קוראת ליצרני הסיגריות לפרסם את הרכיבים המכילים בתוך הטבק. ילצו לפרסם גם את מידות הרעילות, ההתמכרות שהטבק גורם כיום בישראל, ואין היום פיקוח. עד, בהמשך לשיחה שלנו לפני התוכנית. אני חייב להגיד שרואה את הקופסאות סיגריות בחול, הם מוכרים אותם תמיד, יש שם אנשים עם ריאות שרופות וכאלה דברים מאוד מפחידים. טוב מאוד, כמה שיותר, הסיגריות זה סכנה לבריאות, זה סכנה לחיי אדם. אני מראש לא מבין מה אנשים מוצאים בדבר האווילי הזה. אם כבר אנשים מתמכרים לזה, מעולם לא ישנתי. לא נגעתי בסיגרה בחיים, לא שותה ולא מעשן. הוא מכור למאחזים. אני מכור למאחזים ולעירית לינור. הלוואי שמכור למאחזים, התחיל להיות מכור לתל אביב. לתל אביב ושכחת מישהו.